Achtung! So, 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 so. אודישן המתעדים, יהודה חרובי. תרים את זה קצת, אלבום. מה חרובי? להרים אותו. אבוקדו. שנפגע מזרם חילופים והוא נקנה על ידי בחנות המכולת. אודישן למתעדים, טל אדלר, טייק 2. טוב, אחד הפרויקטים שאני עושה בתיעוד זה צילומים של אנשים שקנו ממני גפור ב5 שקלים. אודישן למתעדים, אסף ליברתי, טייק 1. חלק גדול מהחיים שלי אני הולך ככה עם מצלמת וידאו ומתעד. את יכולה לזרוק אותי בכלל מכאן, מה אני, את חושבת שאני באתי לחפש פרסום כאן? אני הבאתי את הדבר הזה לידיעתכם, אתם תסיקו את המסקנות. אני לא חותם לכם על ההסכמים שלכם. Is your record today? Oh yeah. Bechaleji oae, ebohe shwane. אני אוהב לצלם, ואז אני אצלם את מה שאני אוהב, את מי שאני אוהב. מה שאותי מעניין זה האחים שלי. עכשיו, האחים שלי זה סמי, האחים שלי זה אנשים בקטמונים, האחים שלי זה אנשים פה ברחוב. אני מצלם בני אדם, זאת אומרת, בעיקר... אוקיי, אני לא גר בצפון תל אביב, ואני לא... Yeah, I know, it's very fucking hot, you know? Let me be with you for you. You're beautiful face. No, no, no. זאת אומרת, סמי שגר פה בשכונה בדרום תל אביב, מהגר, זר. זאת אומרת, אני רואה בו את דמותי, אותו, את האנשים ברחוב. אני שוליים בעצמי. אני יצאתי מהשוליים, אני יצאתי מהקטמונים, שם זה שוליים. עובדה, שמו אותנו שם בבלוקים, הביאו מיליון אנשים מארצות ערב. ושמו אותם בתוך כל מיני או עיירות או שכונות להיות העבדים של מדינת ישראל, הציונית האשכנזית, בפירוש. הגישה הכוחנית הזאת, לתת ערך לתרבות, להגיד, זאת תרבות יותר טובה מהתרבות הזאת. למה? התרבות שלי שונה, התרבות של סמי שונה, ואיזה כיף לפגוש אדם כמו סמי. סמי אחרי 2.5 במדינת ישראל מנגן מוזיקה מזרחית. ואני מתחיל להקשיב למוזיקה אפריקאית, ויש לי המון, והוא... איזה יופי, אלוהים אדירים, אם בתי הספר או הטלוויזיה הישראלית הייתה מראה את כל הצבעים האלה שישנם בחברה הישראלית העכשווית, בהוויה הישראלית, והוא ישראלי, וזו ישראל. כאילו אני מרגיש שאני עדיין עושה את אותו סרט. הנה 20 שנה עברו וכלום לא כל כך, לא רק שלא קרה אלא נהיה רק יותר חרה. זה לא חיים קלים. זאת אומרת, אני יכול ויכולתי לגשת לכל מיני מוסדות וכל מיני כאלה ולנסות איכשהו להשתלב בתוך המערכת הרגילה שעצה רצה אחרי יומיים צריכה להוציא סרט או כתבה. אני לא בתחרות עם שום אדם. מי זה כולם? אף פעם אני לא אעשה סרט שכולם יראו. אני לא בודד. אני לבד, זה הבדל. לא בודד, אני די נהנה עם מה שאני עושה. באופן כללי, אני די נהנה מהחיים, די נהנה מלקום כל בוקר ולהגיד תודה, תודה לך אלוהים. בוש, קולו שלי. תראה לפחות למצלמה שאתה אוהבת אותי, תראי משהו, ציבור, משהו ש... אהבה וכאלה, יש, הכל. ביפן, ב-1990, היה לי כסף קצת, הפעם הראשונה שהיה לי כסף ביד. ופתאום הגיע לי ביד מתנה, וידאו קטן, בדיוק בגודל של היד, ככה אמרו, יש לי אותו, אני חייב להראות לך אותו שנייה. זה הוידאו, 1,000... איצ'ים, זה עלה 100,000 ין. הנה, זה הגודל של הוידאו. לא בגודל של היד. הרגשתי שאני שגריר של ההורים שלי. אני מצלם את זה, תוך 10 ימים, בדואר, זה מגיע להורים, רואים אותי אורגינל, לייף, און קונצרט בסלון. מראיינים את זה, אופה, מירה, מירה! מירה, מירה, מירה!
הופה, מפולת שלגים קטנה. לא הייתה מצלמה, הנה אומרים, טוב, הייתה מפולת. יש, בשידור. זה פשוט לצלם את החיים. החיים זורמים, לתפוס קטע מהחיים. לצלם אותו ולהמשיך הלאה. להכניס אותו בממורי. הנה, את רואה פה. אלה קסטות, כל אחד, זה תופס מקום? נה, מה זה? ניו יורק. זה קסטה של שעה וחצי מלאה גן עדן. ואני כל מה שעשיתי, אני תיעדתי את הרגע, זה הכל. לקחתי את הרגע ונתתי לו עתיד. שלום, שמי מירה פוקס, אני מגדירה את עצמי כצלמת אובססיבית. מגיל 10 אני מצלמת. אני מצלמת לפחות 3 פעמים ביום, גם בשביל הכיף, גם בשביל התיעוד. ים של שעות, ים של שעות. אלי. אלי. לבית ספר. אני רגילה, רגילה למצלמה. אני לא יכולה בלעדיה, זה כמו שאת רגילה לשתות נס קפה בבוקר. אז אני לא יכולה בלי המצלמה. אני אובססיבית, אני אולי קצת מטורפת, אבל זה מה שאני. אני קמה, נושמת, אוכלת, שותה, יושנת, הכל עם המצלמה. תביא, טוויטי לקום. תקומי. הילדים תמיד ברחו מהמצלמה, הם לא אהבו להצטלם. וכפיתי על הבת שלי מגיל 7, לעמוד בפני קהל, על במה ולשיר. וחשבתי שאם הבת שלי תתפרסם, אז גם אני אתפרסם, כי אני עומדת מאחורי. לא הפריע לי שהיא לא רוצה. זאת הייתה שאיפה שגדולה מהחיים, שאף אחד לא יכול היה לעמוד בדרכי. עשיתי הכל כדי להתפרסם. לראות את העולם דרך העדשה זה לברוח מן המציאות. המציאות היא די קשה. זה לא שזה יותר קל, אבל זה קצת מרגיע. סתווית שתית? לרוב זה בסדר, אבל יש לפעמים קטעים ש... לא הכי נעים. לפעמים אני אומר לה, די מספיק, נו, עוד קצת, עוד קצת, היא מושכת עוד קצת, יודעת, זה... קצת מצבן. סוויט, תמשי. מה אתה חושב על זה שמצלמת כל הזמן? משוגעת. אתה מצלמת אותך גם אם שלא היית רוצה? כן. מאוד הייתי רוצה שמישהו היה עומד מעבר לדלת או חלון ומצלם את כל מה שעבר עליי בילדות שלי. הייתי בכיף צופה בזה עכשיו. חשוב לי מאוד שיהיה תיעוד משפחתי, כדי שהילדים תמיד יזכרו את כל החוויות שהם עברו. יש לנו הרבה הרבה מה לצלם היום. סבית בכיתה? הצרחה הראשונה נשמעה. כן, סבית! אני פוחדת לאבד כל רגע שהוא יקר בחיים. לדעתי הוידאו הוא דבר חי. הוא זז, שהוא נושם, שהוא מדבר. תראה, עכשיו מצלמים אותך עם הזה. עכשיו עבר לך הכל, היא כבר משגיחה שאתה מצלם כמו שצריך, נו. הפחד שלי באמת הוא שהילדים יגדלו ויעזבו אותי. כי ברגע שהם יפרחו מהקן, אז אני ממש אשאר לבד. ואז מה שישאר לי זה רק להסתכל בכל הזיכרונות היפים שעברנו ביחד, ואת כל מה שתיעדתי. המסרטה זה כל הילדים שלי. זה כולם, זה כולנו, זה גם אני. זה החיים שלנו. זה בסרט, גברת, זה סרט. בדרך כלל אני אוהב לתפוס את הפינה. אני רפי הפינתי. אני אוהב לתפוס את הפינה שלי, זה תמיד, גם מפינה תופסים יותר. משתדל לא להפריע יותר מדי. אם יש משהו מצחיק, בום. הנה מגיעים כולם, חנדאו. מגנט.
הנה, תראה מי הגיע. כל סרט עושה צביטה. חוץ מריח שהיה במקום, את מקבלת כמעט הכל. את מקבלת את הסאונד, את מקבלת את הצבע, את מקבלת פחות או יותר את האווירה. היינו בקרנבל בברזיל. איך אני יכול להעביר לך איך היה לי הקרנבל? תגידי לי במילה. שיגעון, מגניב, פיצוצי, אלוף העולם, יללות, צרחות. בואי נשים קסטה, נסתכל, נראה מה היה בברזיל. זה דבר מאוד פשוט. אני לפעמים מרגיש שיש לי איזו שליחות כזו, קצת כאילו של קאט המתבוננים. המתבוננים, המתעדים, המצלמים, כאילו יש קאט כזו, שזה התפקיד שלה בסיפור. כשאני חושב על עצמי, זה לא אמיר עם מצלמה. אמיר זה מצלמה ואמיר זה... זה ככה, זה אותו דבר. אין לי תכנון, זאת אומרת, התכנון... יש תכנון שאומר שאין תכנון בעצם. והחיים האלה, יאי, כמה שהם בזבל. אם תמות להציל אותך או לא? שלח אותי כבינימן, בחיידים. אני חובש. שלח אותי לפסדיניה, מה אני שווה לך את זבלה, זה מה שאני. כוסוף את הילדים. מה זה הילדים? אתה. אני, בטח אני. נכון, בסדר. תמיד אני עם מצלמה, וברגע שאני... יש איזשהו magic moment כזה שתופס אותי, וזה קורה לא מעט, אז אני שם בכל מקרה, תמיד עם המצלמה, או סטילס או וידאו. זה משהו שגדול ממני. זה בייבי, זה בייבי, תראי איזה דבר נחמד, שפשוט משחקים איתה, שמים אותה בעין, לוחצים פליי, מצלמת, עוד לחיצה, מפסיקה לצלם, מה הבעיה? זה קשה? קשה לעשות דבר כזה? כל אחד יכול. אני מצלם אפילו סתם את החוף, אני מצלם מזג האוויר, אני מצלם כל מה שבא לי. למה? אני לא חושב. למה? למה לא? תסבירי לי את למה לא, ואז אני אתן לך תשובה אולי יותר. אין פשוט שום סיבה לא לצלם. זה שאנשים מתעצלים ואומרים, וואלה, אם היה לי, אז לא היה לי. אבל אם מה שקורה, אני משתדל שזה לא יהיה. אני הפכתי גם להיות המתעד הרשמי של החבר'ה. עם הזמן. יודעים שרפי בא זה מצלמה, אני לא יכול לבוא בלי מצלמה כבר. Every day, I feel crazy. Vibration of the mind, vibration of the mind, vibration of the soul, vibration of the soul. זה רק פשוט לא להתעצל, לקחת את המצלמה, להפעיל אותה, לתת בום לירח. בבקשה, ג'וזף, מה אתה אומר? תראה את הירח, איזה ירח יפה. והנה, עכשיו לתעד ילד כזה בגיל כזה. עוד מעט הוא יגיע לגיל 30. נכון, ג'וזף? הוא יהיה בגיל שלנו. נו, יראה את עצמו ככה. יהיה מבסוט. לא תהיה מבסוט, ג'וזף? זה משקפיים ורודות ומה רע בוורוד. משקפיים יפות, זה פשוט לצלם את החיים. בן אדם קם בבוקר ואומר, החיים יפים, ושבת שפה מסתתר כל העניין של התיעוד, כי הוא באמת חושב שהחיים יפים, הוא באמת אוהב את החיים. רגע, החיים לא יפים? סליחה. כן. החיים לא יפים? אבל אתה יודע, לפעמים לא כל בוקר הוא בוקר של אור. הוא רואה את זה ככה, לכן הוא גם מצלם את זה, ולכן הוא גם אוהב לצלם אנשים מאושרים. זה נוח לי, זה טוב לי, ואני אוהב את זה. ואני אוהב את זה, הכי חשוב, שתאהב את זה.